אז כן, כמה דברים לפני שמתחיל הסרטון. יש עכשיו את הגרלת הקיץ של אוטופיה, אני מאוד ממליץ לכם להירשם לשם. בתוך ההגרלה יש 5 משתמשי מיינקראפט חדשים, בובת פופ של מיינקראפט קריפר ועוד בובת פופ של סטיב. פרסים מאוד שווים, לא? חוץ מזה, עכשיו אנחנו מתחילים ספיד רן ל-10,000 רשומים, אוקיי? המטרה שלנו זה להגיע ל-10,000 עד סוף השנה. ואני יודע שזה ממש קשה, אבל אני סומך עליכם וזה אפשרי. אז כן, אני מאוד מקווה שתהנו מהסרטון, השקעתי עליו המון המון המון. אז כן, נחזור לסרטון. אז מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בסרטון חדש, והיום אני רוצה לנסות לעשות משהו שונה מהרגיל. היום אני עומד לשחק במפת פרקור מאוד מאוד מיוחדת. המפה הזאת היא בנויה מכל בלוק במשחק. עכשיו יש שם בלוקים והיא מפה מאוד מאוד ארוכה, אני רואה כבר. אז זה עומד להיות מעניין, זה עומד להיות ממש מעניין. אז מעניין אותי כמה ניסיונות ייקח לי וכמה זמן זה ייקח והכל. אז מתחילים. כרגע זה קל, כרגע זה ממש קל, חייב לומר, כן. אני יודעתי כמה זמן אני אקח לי לעשות אותה. עדיין לא נפסלתי, אני בשוק, זה יהיה פרסט טריי, אני בשוק. לא חשבתי על זה. אוקיי. זה כבר? לא, יש הרבה זמן. Are you serious? ככה. אוקיי. אני בשוק שאני מצליח את זה פרסט טריי. אמרו לי שזו מפה ממש ממש קשה. כמעט נפלתי פה, אני בשוק. כמה זמן נשאר לזה? יש לזה עוד זמן, יש לי עוד המון זמן, מה? קומנד, אוף פאמפקין, אוקיי. את זה אף פעם לא ראיתי במשחק, לא ראיתי את זה בשום מבנה, וגם את זה את האמת, אף פעם לא ראיתי את זה בשום מבנה, לא יודע, אני לא חושב שאפשר למצוא אותם באופן טבעי. אוקיי, הגעתי עכשיו לסקשן של הווטר טמפל, וזה גם הסקשן של הטרונגולד. אוקיי, זה מעניין, זה אשכרה כל בלוק במיינקראפט, ומי שלא יודע שזה משהו כמו, כמה בלוקים יש? 300 בלוקים? זה כאן. לא! אני בשוק, אני בשוק שזו הייתה נפילה הראשונה שלי. מה? אוי, לא. לא! אני... זה כאילו לאט לאט אני נהיה גרוע יותר ו... מה? אני לא יודע מה להגיד לכם, אין לי תגובה אפילו. אוקיי. אני לא אוקיי. כמה בלוקים יש במיינקראפט? אני כאילו יודע שיש 2048. אוקיי, אז אתם ידעתם שיש בעצם 2048 אייטמים שונים במיינקראפט. עכשיו השאלה זה כמה מתוכם הם בלוקים, כי אני יכול עכשיו לפחות 20 שם לבלוקים, אני בטוח שיש יותר מ-20, יש... אוקיי, זהו, אפשר לעשות פה ריספון עכשיו, אני פספסתי אתם איתם בפעם הקודמת, מסתבר. אוקיי. ומזל שעשינו את זה מקודם, ומזל! רק אומר, סתכלו כמה מוות. ואנחנו מתחילים את הסקשן של הווטר, ואנחנו מתחילים את הסקשן של הסטרונגולד. אוקיי, עוד סקשן של קולורס מסתבר. אוקיי, ואת הגלאס עכשיו, אוקיי. זה קליל בעיקרון. לא! היה, מה עושים פה? אוקיי, לא ידעתי את זה. אוקיי, הצלחתי אחד. אוקיי, אני פה. אומייגאד, אני בשוק ואני לא נושם. אוקיי.
אוקיי, ו... אוקיי, קדימה. לא לטעות פה, פשוט לא לטעות פה, פשוט לא לטעות פה, פשוט לא לטעות פה, פשוט לא לעשות טעות נוראית, פשוט לא לעשות טעות. זה ממש מבלבל, אתם לא... אני לא יודע איפה יש פה בלוק. אני צריך פשוט לנחות בדיוק על הפרח. אוקיי, יש פה במבוק, אוקיי, אני לא יודע מה עושים פה. אוקיי, אוקיי, זה הבלוק שלנו, זה אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוי לא, זה איירון בר. אוקיי, זה טורץ'. אוקיי, אין סקשן, אין סקשן, אוקיי. לא! אוקיי, אוקיי. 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 הגענו לפה. אוקיי, פנס ג'אמפס, אני לא אוהב את זה, אני ממש לא אוהב את זה, אני ממש לא אוהב את זה, אבל אני אתמודד כרגע. כאילו, הפרקור עם הבלוקים הרגילים זה הפרקור הכי כיף. למה צריכים להוסיף עוד בלוקים? פשוט תביאו לי פרקור עם בלוקים כאלו. זה למה זה לא פרקור רגיל. זה בדיוק הסיבה למה. אוקיי, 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 אוקיי. הגעתי לפה, אוקיי. אוקיי. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, הגענו לחלק ה... אחרון נראה לי שיש של קולורס, כי זה בדקוריישן, שזה... אוקיי, אז הגענו לחלק האחרון של הקולורס. ואני, מעניין אותי מה יהיה הלאה? סקרטו, מה? אומייגאד, הוא משוגע. אוקיי. אני לא מאמין שהצלחתי את זה, אני בשוק. אני לא מאמין שהצלחתי את זה, רגע, מה? מה זה, אה? אוקיי. אוקיי, אני פה. אוקיי. אני על שתי רבות, אני לא מאמין, אני על שתי רבות, אני על שתי רבות. אני בשוק. הייתי יכול ליפול פה. היה מה? מה? אני לא ידעתי את זה. אני לא ידעתי שזה מה שזה עושה. טוב, אוקיי, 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 אני ישנתי שם לפחות, אני חושב ש... אום, וואו, אני קרוב לסיום, אני ראיתי שם את הסוף. כן, אני חושב שאני רואה את הסיום שם כבר. ועברתי כבר 900 בלוקים של פרקור. קליל, קליל. 900 בלוקים של פרקור, למי זה בעיה? אוקיי, אנחנו פה, אנחנו פה. פה זה פרקור סלאבים, אוקיי, אוקיי, זה סוף סוף בלוק. סוף סוף בלוק. הוא כבר היה, לא? כן, זה פטריפייד בדרך. נכון, מי שלא יודע, יש בלוק של אופ, סודי כזה, שאי אפשר להשיג בסורווייבל, ובעצם הוא חוצבים אותו עם פיקאקס, אז זה מאוד מגניב, זה מאוד מאוד מגניב. אוקיי, אז הם מבקשים פה קפיצה של 4 בלוקים בשביל צ'ק פוינט פוטנציאלי, שאני לא חושב ששווה את זה, אני לא חושב ששווה את זה. כבר אפשר לראות את הסוף שמה, כבר אפשר לראות את הסוף, אז אני לא חושב שזה שווה את זה. אוקיי, פה. אנחנו פה. אוקיי.
אוקיי, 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 אני פה. אנחנו ברדסטון. או, אני ברדסטון, אוקיי, אנחנו ברדסטון. כבר אין, זה אומר שאנחנו כבר לקראת הסוף, כי אין עוד הרבה בלוקים. אנחנו כבר לקראת הסוף. תרקור על סבירות, תרקור עלי בביקון. לא! אוקיי, אוקיי. תודה רבה לסאב, וזו הקפיצה האחרונה. זו הקפיצה האחרונה. אוקיי! אז כן, זה היה הסוף של המפה הזאת. עכשיו אנחנו התחלנו מסע ל-10,000 רשומים, והמטרה שלנו זה להגיע לשם עד סוף השנה, שזה ממש ממש קשה, אבל אני מאמין בכם וזה אפשרי. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם, אז תוכלו להירשם לערוץ ולתת לייק. אנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות. More life of my Drake shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends. I've been slept on like my name says.